Je suis Benjamin Netanyahu. Je voudrais dire quelque chose à vous. Je ne suis pas français, mais si j'étais français, הייתי מצביע בשבילו, בשביל חביב, כי הוא נלחם בעדכם, הוא נלחם בעד האזרחים הצרפתיים, בעד כל הדברים החשובים לכם. הוא נלחם בעד כשרות. שחיטה הצלחנו את זה. שחיטה הצלחנו. On a réussi. On a réussi. Tu as réussi. Ensemble, tu as parlé au président Hollande à l'époque, on l'a fait ensemble. הוא היה איתי, הוא תמיד ליווה אותי אצל נשיאי צרפת, תמיד, הוא תמיד מגן על הדמוקרטיה הצרפתית ועל הערכים הצרפתיים ועל הערכים המשותפים שלנו בשביל ישראל. On a les mêmes valeurs. C'est les mêmes valeurs. Défendre Israël, défendre la France, c'est pareil. Exactement. ואת הדברים האלה הוא הביע גם בביקורים שהוא ליווה אותי לנשיאי צרפת, לפרנסואה הולנד ולניקולה סרקוזי וכמובן גם לאמנואל מקרון. ואני חייב להגיד לכם שהוא עושה זה בכישרון רב. הוא דואג, באמת, דואג לברית הגדולה בין צרפת וישראל, והוא דואג, הוא לא רק דואג, הוא לוחם. הוא לוחם, איך אומרים לוחם? קומבה. ואני חושב שחשוב לכם, ולא רק כאן בישראל, גם ביוון ובטורקיה ובאיטליה, שיהיה לכם לוחם כזה, שמייצג את הערכים המשותפים של כולנו, ואני מאוד מאוד ממליץ לכם להצביע בשביל מאיר. עכשיו יש גם שבועות, שמעתי שיש בעיה בשבוע. נכון. אז אני מציע לאנשים יכולים להצביע. דרך האינטרנט. דרך האינטרנט. אז תצביעו, לא בשבילו, תצביעו בשבילכם. מרסי. למאיר חביב. מאיר חביב זה למאיר. Et dis-moi, toi, quand tu reviens? Prochain. Bientôt? On t'attend. Merci. Toda. How do you bomb a refugee camp? Comment vous détruisez un camp pour réfugiés? Even if Hamas ran into that refugee camp, you are in no position to bomb a refugee camp. Comrades, those guys are involved in ethnic cleansing. They want to wipe off the Palestinians. This is a genocide. It's an international crime. Wow. And ICC must issue a warrant of arrest against Netanyahu. Wow.